ובוא נתחיל, אני רוצה להזמין לבמה את ג'וני, יוני תורג'מן. יוני, הבעלים של WebEffect, דבר שמתעסקת בפיתוח. כשזה מסובך, אנחנו קוראים לג'וני. אני בעלים של חברת פיתוח, בעל עסק בישראל, גם יזם. אני לא ארחיב יותר מדי ככה זה, על הנושא הזה, אבל אני כמוכם, בסופו של דבר, אני מכיר את העולם הזה של בעלי עסקים, עם מה הם צריכים להתמודד בחיי היומיום שלהם, ואני יכול להגיד לכם, בעשר שנים שאני עצמאי, הדברים שהכי עזרו לי, זה היה בעצם הדברים שישבתי וחקרתי לעומק, מה שנקרא. אז בואו נתחיל, כי זה נושא שאפשר לדבר עליו 20 שעות ויש לי 20 דקות, אז נצא לדרך. וכמובן, באווירת הרוק אנד רול, אז גם מטאליקה, Nothing Else Matters, כמובן, ובואו נצא לדרך. אז ככה, איך אנחנו בעצם הולכים לאפיין את הצרכים של קהל היעד שלנו? אני אקח אתכם רגע לילדות, שרציתם בעצם לבקש משהו, איזשהו משחק, לרדת למטה עם החברים, או לא משנה מה, עברתם את תהליך בחירת קהל היעד הראשון שלכם. אמרתם, מה, אני אלך לאבא, גם עכשיו הוא עצמני קצת וזה, אולי הוא לא יאשר לי, אני אתפוס את אמא במצב רוח טוב, הלכתי, היא אישרה לי, בום, הצלחה ראשונה בבחירת קהל יעד, מתקדמים. עכשיו ככה, קהל היעד שלנו בסופו של דבר הוא הקהל הכללי שאנחנו רוצים למכור לו. זה לא משנה כרגע, אנחנו לא יכולים מן הסתם לרצות את כולם, אנחנו לא יכולים למכור לכולם, אז אנחנו צריכים להתמקד. עכשיו, מי לא היה רוצה לדעת בעצם מה קהל היעד שלו צריך? זאת שאלת השאלות. ומה שאני בא להגיד לכם, זה למה אתם צריכים להיות שותפים בתוך התהליך הזה, של לגלות מה קהל היעד שלכם צריך. אז אוקיי, אז פיתחתם את המוצר הכי טוב בעולם, עשיתם, בניתם שירות מדהים, אתם יודעים לתת שירות, המוצר שלכם מושלם מבחינתכם, ישבתם, ניסיתם אותו על אנשים, בדקתם הכל, נראה לכם פרפקט, אמרתם, יאללה, בואו נצא לדרך, נצא לשיווק. אבל זה הקטע, שצריך לעצור רגע, ולחשוב עוד פעם לפני שעושים את המהלך הזה. כמה תנאים שצריכים לקרות לפני שמתחילים בעצם מהלך שיווקי? קודם כל, בתנאי הראשון אנחנו צריכים למדוד הצלחה. אם אנחנו לא נמדוד את ההצלחה, אנחנו לא נדע בעצם מה שווה כל מה שעשינו. התנאי השני שלנו הוא בעצם להסתכל על כל הפרמטרים העסקיים שמה שלקחנו עד היום שהרמנו את העסק. תוכנית עסקית, תוכנית פיננסית, כל המשאבים שיש לנו, הון עצמי, יש כסף, אין כסף, תזרים. צריך לקחת בחשבון שהולכים לפנות לקהל היעד האידיאלי, אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הפרמטרים האלו. ותהיו יצירתיים. זה אחד הדברים החשובים בעולם, כמו ששי אמר, ג'ונגל. חייבים להיות יצירתיים. רק אם אנחנו נהיה יצירתיים ונסתכל על הדברים קצת מנקודת מבט אחרת, נוכל לקלוע בקהל היעד שלנו. עכשיו שתבינו, אנחנו בשנת 2019, אתם רואים את המקור, Think with Google, אחלה כלי, אחרי זה נדבר עליו. כל הנתונים שאתם רואים כאן, הם בעקבות מחקרים שהם עשו, ואתם יכולים לראות שהצרכן של שנת 2019, וזה רק הולך ומתעצם, הם הרבה יותר סקרנים, הם חסרי סבלנות, הם דורשים הכל כאן ועכשיו, והם רוצים כל דבר לבדוק. לפני כל החלטה שהם מבצעים, הם רוצים לדעת שהם מקבלים את ההחלטה המושכלת. רק זה ייתן להם את הכוח ואת הכל להרגיש, הנה עשיתי בחירה נכונה. עכשיו, הם יודעים גם שיש להם את כל הכלים לעשות את זה. יש להם את גוגל, יש להם את פייסבוק, יש לנו היום מיליון אתרים ורשתות והכל, שאנחנו יכולים בעצם לבוא ולבחון האם אנחנו מקבלים את ההחלטה הנכונה. עכשיו, הדרישה הכי גדולה שמגיעה היום, וזה הנתון השלישי שהוא מאוד מאוד מעניין, זה הדרישה של עכשיו. הם רוצים לקבל, הקהל היום רוצה לקבל הכל כאן ועכשיו, הכי מותאם אישית עבורו. הוא רוצה שמביאים לו את הכל עד הפה, מה שנקרא. הוא אימפולסיבי, הוא רוצה להחליט בן רגע, וזה מה שאנחנו צריכים לתת לו. עכשיו, הצרכן הזה בעצם מה הוא רוצה? הוא רוצה להיות בשליטה. הוא רוצה להיות בשליטה? בוא ניתן לו אותה. אנחנו בסופו של דבר יודעים שהצרכנים היום הם הרבה יותר חכמים מהעבר. הם היום רואים הכל, הם רואים פרסומות בעיתון, הם שומעים פרסומות ברדיו, הם רואים פרסומות באינטרנט מן הסתם, הם חשופים להכל. זאת אומרת, הצרכן הזה, ברגע שהוא רואה את כל המידע הזה, וסליחה שאני אומר, אם את הראש מדי פעם אליכם חבר'ה, הם רוצים להיות בשליטה מלאה על חוויית הקנייה שלהם. אנחנו צריכים להתחיל לחשוב איך אנחנו נותנים להם את השליטה הזאת. אם אנחנו נלמד טוב את הצרכנים שלנו, אנחנו נדע איך לתת להם את החוויית הקנייה הזאת. ככל שנאסוף יותר מידע, ככל שנאסוף יותר מידע, יהיה לנו קל יותר לבנות בעצם את כל הצרכים ולזהות אותם, את הצרכים של הקהל היעד. אני לא אעבור פה על כל השאלות, אבל אלו השאלות שאתם צריכים בתור בעלי העסק, בתור בעלי המוצר והשירות,
לדעת לשאול את עצמכם. בסופו של יום, אנחנו צריכים לקחת את כל המידע שאספנו, וליצור פרופיל מלא של לקוח, בעצם שאנחנו קוראים לו פרסונה שיווקית. זה בעצם קהל היעד שלנו. הממוקד הראשון, זה שהבחנו אותו כקהל האידיאלי, שנוכל להתחיל איתו את הדרך ולהתחיל לעבוד. כמובן שאחר כך אפשר לבנות עוד קהלים, אבל נתחיל עם קהל ראשון. ליצור לבעוד דאטה, מה שאומרים. הרבה אנשים מאוד מאוד נרתעים מהקטע הזה של האופי האנליטי. מספרים, טבלאות, נבהלים מאוד מאוד מלראות את כל העומס הזה. אני אומר, סגלו לעצמכם אופי אנליטי. גם טיפה. העולם הזה הרי רץ קדימה, אנחנו לא רוצים להישאר מאחור מן הסתם. תיקחו את המספרים של העסק, תתחילו משם. תתחילו לנתח את המספרים של העסק שלכם, תתחילו ללמוד מה קורה, מה הביא את הלקוח, איך זה עבד לי, כמה הוצאתי, מה עשיתי. ברגע שאתם תנתחו את הנתונים האלה, תוכלו לשפר את המצב. עשיתם שיפור מצב, אתם תראו שאם עשיתם שינוי חיובי הכי קטן בעסק שלכם, אתם תעופו על זה. אתם תרצו להמשיך לעשות את זה. טוב, אז אחרי שכמובן דיברנו קצת על איך אנחנו מזהים את הצרכים של קהל היעד שלנו, מאיפה מתחילים? אז איך אנחנו בעצם מבצעים מחקר חכם לעסק שלנו, וגם אם הוא מחקר ראשוני, ומה זה בכלל מחקר שוק? הרבה שומעים את זה, עשו מחקרי שוק, מחקרים, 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 אז כמו שזה, השם עצמו הוא ככה. זה בעצם ההגדרה הטבעית. אוסף של טכניקות שאנחנו משתמשים בהן כדי לאסוף מידע ונתונים, ואז כמובן מנתחים אותם. זה יכול להיות כל מיני הרגלי צריכה וזיהוי מגמות ופעולות שאנשים מבצעים, פחדים, תסכולים וכו'. כל מיני דברים, הכל מסתכם בסופו של דבר למחקר שוק, הנתונים האלה שווים זהב. עכשיו, למה בכלל חשוב לעשות את המחקר הזה? אוקיי? אז אני מאמין שיש פה הרבה בעלי עסקים מנוסים, שיש להם איזשהו אינסטינקט חייתי כזה, לפעול על פי מה שנקרא הרגשות בבטן. וזה נכון שהרבה עושים את זה, אבל זה, בוא נגיד שזה מהלך בסיכון גבוה מאוד. עכשיו, אני אומר דבר כזה, בלי מחקר, אתם לא יכולים להבין את המשתמשים שלהם. חד משמעית. לא משנה איזה סוג של מחקר שתעשו, בלי מחקר אי אפשר להבין את המשתמשים. זה קודם כל יעזור לכם להחליט על אסטרטגיות שבעסק שלכם, שאתם רוצים לפעול, על המוצר, סטארט-אפ, שירות שאתם נותנים. זה יעזור לכם קודם כל גם להחליט האם ממשיכים עם מוצר מסוים או יורדים ממנו בכלל. אם אנחנו רוצים עכשיו, סתם דומה, מצאנו בעיות. איך אנחנו מביאים את הפתרונות לבעיות האלה? החלטות בביטחון. הצוות שלכם בעסק יכול להיות שהוא עושה משהו מדהים והוא מפתח מוצר מעולה. אבל הוא אף פעם לא יכול להרגיש מה שחווה הלקוח באותו רגע בזמן שהוא משתמש במוצר או בשירות שלכם. אתם יודעים, יש נתון בגוגל אנליטיק שכולנו יכולים לראות מי שיש לו פה אתר, על הלקוחות שנטשו בדף התשלום. סבבה, קיבלנו את הנתון הזה ו... למה? מחקר יגיד לכם למה. מחקר יסביר לכם מדוע הם נוטשים שם. אוקיי, יש מחקר נוסף שציינתי אותו פה, זה מחקר שנעשה בהרווארד, שאומר 95% מההשקות של מוצר חדש נכשלות. זה נתון אכזרי, כואב, אבל זה נתון אמיתי. ואם אנחנו לא נעשה מחקר, אנחנו נהיה שם, ב-95%. תעשו מחקר, תוכלו להגיע ל-5% המצליחים. חוק ברזל שאני אוהב מאוד להשתמש בו, ואני אומר ככה, פתחו אובססיה, למשתמשים כמובן. לא סתם אובססיות מוזרות, אבל... אובססיה למשתמשים שלכם, אוקיי? זאת הדרך היחידה שאתם כל היום תלמדו עליהם, ואם אתם כל היום תלמדו עליהם, אתם תדעו איך לנצח. אני אומר ככה, אם אתם לא תסתגלו למגמות שיש היום בשוק, לא תקפידו כל היום על שיפור המוצר והשירות והכל, אתם תאבדו את הלקוחות שלכם למישהו שאכפת לו. זה שעושה. אתם פה היום, אתם יכולים לעשות. נצחו את המתחרים שלכם. אוקיי, אז מתי הזמן הכי טוב לעשות מחקר שוק? טוב, כל הזמן. ככה, פשוט ככה, זה הקטע. כל הזמן לעשות. לא אומר כל היום תשבות, אתם צריכים לעבוד גם, בעסק שלכם כמובן, אבל כן, חשוב להתחיל ולעשות מחקר שוק כל הזמן, כל הדרך. לא משנה מה התפקיד שלכם בחיים, אם אתם אנשי מכירות, בעלי עסק, בעלי סטארט-אפ, יזמים, סתם אנשי שיווק, יש פה אולי משרד פרסום שנותנים שירות ללקוחות הלאה. כל הזמן תתמידו במחקרים, בללמוד. אתם חייבים להפוך את זה לחלק מהמחזור החיים שלכם, מבטיח לכם שזה ישפר לכם אותו. זה יהפוך אתכם ליותר טובים. עכשיו, אנחנו ניגע קצת בשני סוגי מחקרים, ממליץ לצלם את זה כי יש פה הרבה טקסט, אבל אני הולך לרוץ על זה. שני סוגי מחקרים עיקריים שאתם בעצמכם יכולים לעשות. יש לנו את המחקר הראשוני, מחקר שוק ראשוני,
ויש לנו מחקר שהוא כמותי, ככה אני קורא לו, אפשר לקרוא לו משני, איכותי, מעמיק וכו'. ההבדל העיקרי הוא שמחקר שוק ראשוני הוא חוקר לקוחות באופן ישיר. והמחקר שוק הכמותי הוא חוקר מידע שאנשים אחרים אספו על הענף, על אותה, על לקוחות, מידע פיננסי וכו'. הרבה הרבה מידע אחר, אבל זה אחרים אספו. המחקר הראשוני אתם יכולים לעשות. יש חברות שמשקיעות עשרות אלפי דולרים על מחקרים ואחרי זה גם לא משתמשים בהם לפעמים. בעלי עסקים ויזמים לא יכולים להרשות לעצמם את הפריבילגיה הזאת, לעשות את זה לעתים קרובות. אז מחקר ראשוני, כמו שאני קורא לו מחקר הזה ומהיר, קודם כל הוא המהיר ביותר, אפשר לעשות אותו, אפשר להתחיל אותו מחר בבוקר. הוא גם ייתן לנו קודם כל תובנות שאנחנו יכולים לתפעל אותן במהירות. זאת אומרת, קיבלנו תובנה, משהו מאוד משמעותי לעסק שלנו, צאו לדרך. הוא יעיל ויקרב אתכם ללקוחות שלכם. הוא חסכוני, כי אתם תעשו אותו בעצם. אתם יכולים ליישם אותו, כמו שאמרתי, מיד על המוצר או על השירות. מה שישים אתכם אגב בעמדה מאוד מאוד מצוינת לעומת המתחרים שלכם שלא עושים את זה. עכשיו, במחקר שוק הכמותי תכף אנחנו ניגע בו, אבל הוא מאוד מאוד מקיף. זה יותר חפירות ואמיתי, אבל תכף אנחנו נדבר על זה. אז צריך להתחיל מזה קודם כל שחשוב להבין את הענף שאנחנו נמצאים בו. אוקיי? קודם כל תבינו את הענף שלכם. צריך לנתח את המצב של הענף ממידע שאתם יכולים לעשות בעצמכם. תשאלו את עצמכם, עד כמה התחרות גבוהה בענף שלי? האם אני מאוים מכניסה של שחקנים חדשים, מתחרים? או שיש חסמים כל כך גבוהים בענף שלי שאני לא מפחד מזה? האם יש חלופות למוצר? זאת אומרת, לא על משהו חלופה ישירה למוצר שלי, אלא מגמה שיכולה פתאום להתעורר ולהגיד, מחר כל התעשייה הזאת נסגרת, קחו לדוגמה את תעשיית כלי פלסטיק, עם כל המאבק שיש עכשיו נגד זה. זה הולך לרסק מן הסתם את התעשייה. כוח הקונה, האם אנחנו תלויים בחסדים של ספקים אחרי, של צד שלישי, כמו סופרמרקטים שישימו את המוצר שלכם בחנות וכו', או האם המותג שלנו מותג יוקרה, וכמובן כוח ספק, האם אנחנו תלויים בספקים שלנו או בעצמנו. מה קורה עם הספק שלנו, חס ושלום, מחר, סגר. מה, הלך לנו העסק? האם יש לנו איזושהי חלופה מיידית? האם אנחנו יכולים לייצר בעצמנו? שימו את הדברים האלה מול העיניים, ותוכלו לשלוט יותר טוב בעסק שלכם. עכשיו, אגב, אם תנתחו את כל המידע הזה בעצמכם, אתם תראו שאתם יכולים לייצר קריטריונים מדהימים על מצב השוק. גם איפה אתם נמצאים וגם על מצב השוק באופן כללי. ואם אנחנו מדברים כבר על כל מיני אפשרויות נוספות במחקר ראשוני ורזה, אז הטכניקה הנפוצה ביותר שאני בטוח שרובכם מכירים היא סקרים. אוקיי? פשוט סקרים. לבנות סקר ולשלוח לכל מי שאתם מכירים ויכולים כמובן, להפיין אותו כקהל יעד. אם יש לכם את המידע הזה, תוכלו לנתח אותו. זה מהיר, זה זול, זה אפילו חינמי בחלק מהפתרונות שיש שנותנים. יש לכם טכניקה נוספת, זה תשאול. תשאלו אנשים שקרובים שישתמשו במוצר, תשאל. תדברו עם לקוחות שלכם, תראיינו אותם. פשוט ככה, הם מול העיניים שלכם. תנו להם כמה שאלות, תרגישו אותם. אין כמו להרגיש בן אדם שעכשיו משתמש במוצר שלכם. זה חלק מדבר מאוד מאוד חשוב במחקר שוק שאתם עושים. זה לשמוע מה האנשים מרגישים בחוויה של מה שהם רכשו אצלכם. קבוצות מיקוד, טכניקה שאני לא ממליץ אותה לעסקים חדשים, מאחר ויכולה רק לסבך לכם את החיים, אז יותר מומלצת לכאלה שנמצאים הרבה זמן בשוק. צריך לבחור מנחה נכון, לבחור את האנשים שיהיו בקהל יעד בצורה נכונה, ולהתמקד בזה, אחרת המחקר כולו מתבלגן. וטכניקה שאני מאוד אוהב, זה בעצם, אני קורא להזבוב על הקיר, זה התצפית. תנסו לשים את הבן אדם שאיתכם בזמן רעיון ואתם תצפו מהצד ותרשמו הערות. תראו לקוח שמשתמש במוצר שלכם ותרשמו הערות. תלכו למתחרים שלכם ותראו איך אנשים אחרים מגיבים למוצר או לשירות. או שתנסו אתם ותרשמו הערות. התצפית הזאת מהצד תיתן לכם תובנות שלא תוכלו להשיג בשום מקום. עכשיו לגבי המחקר הכמותי שאנחנו מדברים עליו, זה אני אומר תוציאו את האינדיאנה ג'ונס. למה? כי אתם הולכים לחפור. אבל מה זה לחפור? גם אם זה שעות. אבל לחפור ולאסוף ולחקור נתונים מרחבי הרשת זאת עבודה לא קלה ואנחנו פשוט רוצים לאסוף הכל. עכשיו, מה זה הכל? אנחנו אומרים, רגע, תן רגע צעד אחד ונעצור ונגיד, רגע, האינטרנט הוא אוקיינוס, אוקיינוס של מידע. איזה מידע אנחנו רוצים לאסוף? כל מה שרלוונטי לענף שלנו, כל מה שקשור לעסק שלנו.
זה המידע שאנחנו רוצים לאסוף. המידע הזה יכול להיות מידע דמוגרפי, שכמובן כולל חלוקה לגברים, נשים, גילאים, מצב משפחתי, ותחומי עניין, ועוד המון המון דברים. מצב גיאוגרפי. בואו נראה איפה מבחינה גיאוגרפית הקהל שלנו נמצא. אולי יש איזשהו אזור שהוא פוטנציאלי לחדירה לשוק, שאנחנו יכולים להיכנס לשם. טכנוגרפית. אנשים הרבה לא משתמשים במונח הזה, אבל טכנוגרפית. היום כולם בתוך המכשירים. אז בואו נגלה איזה מכשירים יש להם. בואו ניתן להם חוויה מקסימלית במכשיר הזה. כמובן, נתונים פיננסיים, מה עלה, מה ירד, כמה יצא השוק, כמה מחירות יש בענף הזה, מה המחזורים בכלל, האם יש הפסדים, מה צונח, מה עולה, כל דבר שאתם יכולים לבוא ולפרוט מה שנקרא ולשים על הדף. כמובן מגמות וכו', ואחד הדברים החשובים זה כמובן הנתח שוק, איך החלוקה, הגודל של השוק והמתחרים שלכם. אחד הדברים הכי חשובים, כל מידע שאתם יכולים לאסוף על השחקנים בשוק הוא מידע קריטי. הוא מידע חשוב מאוד. יש מתחרים ישירים, יש מתחרים שהם מה שנקרא במעגל הרחב יותר. זאת אומרת שהם לא מישירים שלנו. אם אני עכשיו מחר בא והולך ומוציא משקה חדש, קוקה קולה, לא המתחרה הישיר שלי. כאילו, צריך עדיין לשים את הדברים בפרופורציות ולהתמקד שוב פעם בקהל היעד שלנו. ומי המתחרה הישיר שלנו על קהל היעד הזה? עכשיו, ככה, אם אנחנו באמת רוצים להתמקד ולדעת שהמחקר שלנו יהיה יעיל, אז איך בעצם אנחנו מייצרים מחקר שהוא יעיל? אנחנו חייבים להגדיר את המטרות שלנו לפני המחקר. כמה שאנחנו נתמקד יותר במטרות שלנו ולא נתפזר, המחקר שלנו יהיה בעל חשיבות יותר גדולה. אתם צריכים לתת עדיפות למידע הראשון והאיכותי ביותר שתמצאו. מצאתם מידע שיש לו סימוכין חזק, מידע חשוב, מידע שתורם לכם, תיישמו אותו. ישר, לא לחכות לסוף התהליך שתעשו את המחקר, תיישמו אותו מחר בבוקר. אם אתם מגלים נתון מסוים על קהל יעד מסוים שעכשיו מחכה למוצר שלכם, למה לחכות לעוד שבוע שתסיימו את כל המחקר? מחר בבוקר תתחילו כבר לפנות אליו. אין למה לחסוך, ככה אתם תמיד תעקפו את המתחרים שלכם. אגב, צריך קצת לפתוח את הראש, לפנות לארגונים, משרדי כלכלה, לשכות מסחר, כל מיני כאלה. ייתנו לכם, יש להם המון מחקרים שהם עשו. גם אם זה בכמה שקלים או אם זה אפילו בחינמים, ממש יכולים לתת לכם מחקרים שהם יעזרו לכם המון. וכמובן, תהיו יצירתיים, כמו שאמרתי, האינטרנט הוא אוקיינוס ענק של מידע, תבצעו סינון ראשוני מהיר של כל המידע שנתקלתם בו, ותבחרו את מה שרלוונטי עבורכם. טוב, עכשיו אנחנו נעבור קצת ככה לכמה כלים שאני ארוץ עליהם. יכולים לצלם, כי אני לא הולך להקריא כלי, מאחר ויש לא מעט. אז קודם כל אני אקח את המרקטינג טולבוקס של גוגל והThink with Google. אני חושב שזה באמת מאגר של כלים מדהים, אני משתמש בו המון. יש שם מגוון רחב של כלים וגם הדרכות איך להשתמש נכון בכלים האלה, ממש מסבירים שם עם סרטוני וידאו ומאמרים שמסבירים לכם איך להשתמש בזה, ממש ממש פשוט. החל מגוגל טרנדס, אנחנו יכולים לראות את כל הטרנדים, יש לנו את יוטיוב טרנדס, אנחנו יכולים לראות את כל המגמות ביוטיוב, מאוד מאוד חשוב. גוגל אלרטס, התראות על המותג שלכם. יש לנו את שופינג אינסייט, שזה בכלל, עולם האי-קומרס, זה מדהים. לבדוק מה אנשים רוכשים, תחרות, השוואת פופולריות על מוצרים מסוימים, מה רץ היום בשוק. מה רץ היום בעצם בגוגל, גוגל יודעת הכל, איפה הם? הם לא פה, אפשר להגיד. הם יודעים עלינו הכל, מן הסתם. יש לכם את הכלי הסקרים של גוגל, הוא בתשלום, תכף אני אראה גם כלי אחד שהוא בחינם, כאילו שאפשר, אבל עושה לכם חיים קלים לגבי הסקרים שדיברנו עליהם. וכמובן הפורטל הראשי, ה-Think with Google Search, שזה כאילו כמו האומפייג' שלי, הכל יש שם. מחקרים, נתוני דאטה אינסופיים, באמת מאמרים והכל, הכל נמצא שם, סקירות על מגמות, ענפים וכו'. עוד כל מיני כלים מגניבים, אתם יכולים לצלם, אני ארוץ כי אין לי עוד הרבה זמן. אז גם Find My Audience, כלי מגניב לאללה של גוגל עם יוטיוב, בעצם בא מראה לכם מי הקהלים וכו'. Predictive, וכמובן ה-Measurement שהוא כלי מדליק עם גוף חיצוני שהם עשו. אתרים נוספים למחקרים אונליין, אתרים שאני אוהב, שאתם יכולים לראות, גם עם שיתוף נתונים, גם אתם מעלים מחקרים, גם הם מעלים מחקרים. שתף מידע, זה כיף, זה חינם, הם נותנים את השירות הזה בחינם. סטטיסטה, יש גם חינמים וגם בתשלום, אבל מאגר הנתונים הכי גדול בעולם לפי דעתי, וכמובן סרווי מנקי שאתם יכולים ליצור סקרים בחינם, מה שדיברנו קודם, וכמובן מי שאין לו פה פייסבוק, אז ש...
שיפתח וישתמש בפייסבוק אינסייט, באודיאנס, כדי שהוא יוכל, שי ידאג לכולם פה לפתוח להם עמודי פייסבוק, בוודאות. חשוב מאוד, יש שם המון המון מידע. כמה טיפים חשובים שאתם מחפשים מחקרים בגוגל סרצ' הרגיל, זה משהו שאני מבזבז עליו גם זמן, שעות, אבל לא אוהב את זה. אני פשוט מוסיף כל פעם את המילים. Market size, השנה שאני רוצה, PDF. Financial report, השנה שאני רוצה, PDF. עוד המון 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 וריאציות של נתונים על השוק, statistics וכו'. תוסיפו את הענף, תוסיפו לו ביטוי, PDF, יש גם חיפוש מתקדם בגוגל, ייתן לכם, יש אפילו חיפוש מגניב שאתם יכולים לעשות עם נקודותיים והאתר של המחקר, אפשר לשים את סטטיסטה, את נילסן, כל מיני חברות מחקר ענקיות, תמצאו את המחקרים שהם עשו, במקום לחפור. וכמובן יש לנו עוד כמה דברים, כלי מגניב מאוד שאני אוהב וממליץ פה לכל בעל עסק להשתמש בו, הוא מאוד מאוד קליל, כאילו לא צריך יותר מדי זה, עוזר לכם מאוד, Make My Persona של HubSpot, הוא נותן לכם לבנות פשוט כרטיס פרופיל ללקוח שלכם, אתם ממלאים שם ממש בוויזרד כזה פשוט, את הנתונים שאספתם, והוא בונה לכם ממש תעודת זהות על הלקוח שלכם, שתלווה אתכם לכל מקום. תוכלו להשתמש לזה בקמפיינים וכו'. זה קצת כלים קצת יותר מתקדמים לסטארט-אפים, לאנשים שמחפשים קצת מידע טכנולוגי, אז יש לנו את קורה ואת פרודקט האנט ואת קראנץ' בייס, וגם את Mapped in Israel וסטארט-אפ ניישן פיינדר, שהם ישראלים, מכילים מאגרים ענקיים על סטארט-אפים, על חברות טכנולוגיות, כל מידע שאפשר לעשות, תמצאו על פי הקטגוריות שלכם, כל מיני חיתוכים, פרמטרים, אפשר למצוא שם הכל. ואני אסיים עם, עם לינקין פארק, עם צ'סטר, זיכרונו לברכה, בעבירת הרוק'נ'רול שלנו, ואני אגיד לכם ככה, אל תפחדו לצלול לתוכן נתונים, כמה שזה נשמע כזה גדול, אל תפחדו. בסוף אתם תלמדו לאהוב את זה, כי הנתונים האלה יתרמו לכם ויעזרו לכם להפוך את העסק שלכם או את המוצר שלכם, את הסטארט-אפ שלכם, להרבה יותר טוב, ויעשה אתכם יותר טובים ממה שאתם עושים. שיהיה בהצלחה לכולם ותודה רבה. תודה רבה לג'וני על הרצאה מרתקת.